נופר. היי. נופר חדשה אצלי. נופר, מה לא אהבת בציפורניים? נופר הגיע אליי לעשות מילוי, ומה טענת שהציפורניים הם לא? לא מספיק שפיציות. לא מספיק שפיציות. אז מה שאני רוצה בעצם להראות בסרטון הזה, שזה נראה שפיץ בעיני הרבה מאוד בנות. אבל על מנת להגיע לשפיץ שפיץ, כי יש הרבה לקוחות שמסתפקות בזה, וזה בסדר, וגם העליתי כאן סרטון בערוץ לא מזמן, שבונת ציפורניים הגיעה לבונת ציפורניים, והיא רצתה שפיץ, ועשיתי לה כזה, וזה מה שהיא אהבה. אבל מי שמבקשת לחדד אותו, ולהגיע לרמה כזאת של שפיצים, אני רוצה להראות לכם איך אני עושה את זה, כולל את העבודה על נופר. עכשיו, לנופר יש טיפה התרוממויות, אבל לא משהו בשמיים, וזה לאו דווקא חייב להיות מעבודה של בונת ציפורניים שממנה היא הגיעה. הדבר האחרון זה לעשות, זה להגיד ללקוחה חדשה שהיא אומרת, העבודה שלה לא טובה, לאשר את זה. כי אנחנו פוגעות בקולגה שלנו וזה לא בסדר. אז הדבר הראשון להגיד לא, מה פתאום? לא, להסתכל טוב, לראות את העבודה. ואז באמת לשפוט, אבל גם זה, אתם יודעות, זה לא עניין שלי אם היא עבדה טוב, לא עבדה טוב. כרגע לקוחה נמצאת אצלנו, ואנחנו הולכות לעשות את מה שהיא רוצה. אז בעצם שייפתי את הלק, אבל אתן רואות מה ההבדל בין שפיץ, וזאת בלי פצירה. זה רק שאני מוציאה ואני טיפה ככה מחדדת לת השפיץ. זה הגול וזה שפיץ. עכשיו, לעשות אותה שפיץ, אני לא לוקחת את הציפון מכאן, מהזווית הזאת. כי כאן אם הוא יהיה יותר מדי דק ויותר מדי ייכנס פנימה, מה שיקרה שכאן זה פלק יישבר לה. לכן פה חשוב תמיד להקפיד, בדיוק כמו שאני מדביקה טיפס, שהטיפס יהיה מקצה לקצה, ואותו דבר פה במילוי וב... עיצוב של הצורה, אם היא רוצה עגול או שפיץ או כל צורה, שקד, כל צורה שהיא רוצה. אז לכן אני שייפתי לה את הכל ואני מתחילה לעצר לה, אני מחזיקה פה חזק ממש ככה, זרת תמיכה, ואני מתחילה לגנוב מכאן, לא מפה, לא מכאן אלא מכאן, ואני מתחילה עם המכונה. למה אני עושה את זה במכונה? כדי לא לגמור את היד שלי על 10 ציפורניים. אני מתחילה עם זה, אבל את הפינישים היפים של עיצוב הציפורן אני עושה עם הפצירה, כי אז באמת אני מחדדת לה את זה וזה נראה מדהים. הנה, הפכתי את זה לשפיץ במקום העגול. כאן אני רואה שנשברה ציפורן נופר. אוקיי, נשברה ציפורן, ושוב ציפורן עגולה. קודם כל אני אוריד, זה מאוד מאוד עזה, אז אני אוריד גם את הלק וקצת מהקריל. שבנות שואלות אותי איזה ראש שיוף קרחת אני עובדת, ואני אומרת בגס מהסיבות האלו, שאני עובדת מהר ואין לי סבלנות לראש העדין עד שהוא מוריד. הוא מוריד מצוין, אבל לא למישהי שהיא כבר יותר מקצועית, והזמן אצלה זה דבר מאוד חשוב כרגע. אז כל העובי הזה של האקריל, לקחת ראש שיוף שהוא קצת יותר עדין, אז זה ייקח יותר זמן. ושוב, האגודל שלי פה, אני לוחצת עליה כדי לא להרעיד לה, כי אם אני אעשה ככה לא יהיה לה נעים. אני לוחצת זרת תמיכה ואני מתחילה לעצר ולגנוב את כל הצדדים. אתן רואות מאיפה אני מתחילה? מפה. מחדדת, מחדדת, ואת שאר הפיניש היפה לעיצוב הזה אני עושה עם פצירה. אז אני אחזור אליכם בהמשך. טוב, מנות, ככה זה נראה אחרי ששמתי כבר חומר, וכמובן עשיתי לה 4 ציפורניים באקווריום, ועכשיו אני הולכת באמת לעשות לה את השפיץ. אני כבר חוזרת אליכם, אני אראה לכם איך אני מתחילה לעשות לה. אז קודם כל אני מתחילה עם הראש הקטן, אחרי זה אני אעבור לראש הקרחת ולפצירות. אני אחזור אליכם עם הראש קרחת כבר. טוב, אז אני נכנסת, מדקקת את כל העובי הזה. כשאני עושה לק ג'ל אני לא מנפחת ככה את הציפורניים, אחרי זה הן מאוד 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 עבות. מחזיקה אותה פה כדי שהיא לא תרגיש שום דבר, ואני מתחילה להקל עליי, כי השלב הבא זה הפצירות. אז אני מתחילה לגנוב פה, אני רוצה קצת חידוד, יותר ממה שהראיתי לכם מקודם,
כי תמיד שאנחנו שמות חומר זה טיפה מתעוות הצורה, ולא משנה איזה צורה אני עושה, זה יכול להיות מרובע, זה לא משנה איזה. אז תמיד אחר כך אני מתקן את צורה, בגלל זה אני לא משקיעה בהתחלה, נגיד בבנייה, בשיוף לאפס. מה זה נופר? זה לכלוך שיש לך למטה? אוקיי, אז אתן יכולות לראות את ההבדל בין ציפורן עגולה לציפורן יותר שפיצית, וחכו שאני אעשה לה בפצירה, ואז תראו כמה ניתן לחדד ולהגיע לרמה כזאת של שפיץ. יש לקוחות שציפורן שהיא שפיצית עגולה זה בסדר מבחינתן, אבל יש לקוחות שרוצות באמת את החידוד הזה שהסוף של הציפורן מאוד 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 צר. וגם פה כן, היא לא מכירה. אם היא הייתה רואה סרטונים היא הייתה מבינה, אם היא הייתה רואה סרטונים היא הייתה עדה למה שאני עוברת פה. הבנות לא רואות את זה, הן שומעות אותי אומרת די, הרקת אותי, הן לא מבינות מה את עושה לי. היא צריכה לראות את המבט שלה, איך היא הסתכלה עליי, איך דחפתי לך את הראש. זה כלום, זאת בעדינות, התחפי כרגיל, ככה היא עושה לי. היא שוכחת שאני גם עובדת, אני לא רק מצלמת סרטון. הראש לה מפריע, את מבינה, זה ראש מיותר. הידיים שלה צריכים אותם, את הראש הוא מיותר. מה את אומרת? מה את אומרת? אתם רואות איך אני מחדדת? ממשיכה לעמוד. מה שכיף זה ראש קרחת פה. אתם רק צריכות לעמוד פה, וזה כבר מדקק את הכל. תמיד תמיד הפצירה תעשה לכם את הפיניש היפה, לא המכונה. נתי, תודה. בבקשה. זה ההבדל, אני כבר מתחילה לחדד אותם יותר. זה השלב של הפצירה כבר. אני ממש הולכת לקצה ומחדדת את הקצה. מתחילה מלמטה, כמו שאנחנו תמיד מתחילות, ומתחילה לחדד רק את הקצה. בצורה הזאת, אתן רואות? תביא לרגע את האגודל שלך. אתן רואות, זה ההבדל בין פצירה לבין מכונה. שעשיתי את הדרך כאן עם המכונה, אבל הפיניש חייב להיות עם פצירה, ויש לי עוד פצירה. זהו, סיימנו נופר. ייבשתי אותך. בנות, אתן יודעות כמה זמן לקח לי לעשות את זה? שעה ורבע. שעה ורבע. ממש הרבה זמן. היו לה שתיים שבורות, ואקווריום, ולאג ג'ל, ומילוי, שעה ורבע, וזה ים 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 של זמן. אז זהו, אז שפיץ, ולא עגול, אלא באמת שפיץ, ושרואים שפיץ. מאוד מקווה שנהנתם, ונתראה בסרטון הבא.